בסיס, ואחת הידידות, חברות שם שהיו בסביבה, אמרה לי, ניגנתי איזה שיר של אהוד בני, והיא אמרה לי, תשמע, אתה שר נורא, שר נורא יפה, למה שלא תלך לכוכב נולד? אמרתי לה, אני, כוכב נולד, וזה, פס רחב. אמרה לי, תנסה, מה אכפת לך לנסות? וככה נורא התביישתי, וזה בסוף היא התקשרה בלי ידיעתי, כמה שבועות אחרי זה אני מקבל טלפון, אנחנו רוצים להזמין אותך לאודישנים של כוכב נולד. התלבטתי נורא, בסוף הלכתי על זה, ואני זוכר את עצמי מגיע, לאודישן, אודישן הראשון בחיפה, נכנס, שר איזה כמה שירים, ומישהו שמעביר אותי אומר, בסדר, נחמד, שר נחמד, נראה נחמד, לא... לא ראית. בוא נעביר אותך קדימה שלך. אז אני זוכר, הגעתי לאודישן בירושלים, שזה האודישן שאתם מכירים, ככה מצולם, ובעצם אני מתחיל לשיר כמה שירים, ובשיר השני, השלישי, אני מגיע לשיר שאתם מכירים ככאב של לוחמים. וכשאני שר את השיר הזה, אז אני מתחיל לראות את העיניים מסתכלות ובוחנות אותי, ואני כמה שניות אחרי שאני יורד מהבמה, ניגש אליי אחד המפיקים הראשיים של התוכנית, ואומר לי, השיר הזה על, על הלוחמים, הוא שיר חזק, איך קוראים לו? אמרתי לו, האמת שאין לו שם. מאוד חדש בכל העניין הזה. אז לא יודע, תקרא לו, יש בבית השני מקדיש לך עכשיו שיר בלי שם. אז תקרא לשיר הזה שיר בלי שם. הוא מסתכל על מבט רציני כזה, ככה, עמוק בתוך העיניים, אמר לי, זה בסה של שם, לא טוב השם הזה, תוציא את השם. אמר לי, גם אל תדאג, יהיה בסדר, תלך הביתה. סמוך עליי. מאז שאומרים לסמוך עליי, יהיה בסדר, אני ניגש לחברות ביטוח, בודק הצעות מחיר, לוקח את הכי גבוהה. ואז אבל עדיין הייתי ככה ילד טוב ירושלים, נורא נורא תמים, והלכתי, אני זוכר, הבית של ההורים שלי, יום חמישי בערב, ואני מתיישב על השפה עם ההורים, ומתחיל הפתיח הזה של כוכב נולד. ובדיוק החזירו אותי, עכשיו שידורים חוזרים, אולי צלח ממני אותו. רואים, רואים. אני עושה גם פרסום. ובקיצור, אז אני יושב איתם וזה, וכמה שניות ממש מתחילת התוכנית נכנס אחור. אחור. נורא מודע לעצמו, כבר דיברנו על זה, חולצה גזורה. סנדלי שורש או נעלי ערים או משהו, והיה שם. הוא עושה כן, כן, נכון. אז מה זה, נעלי ערים, נכון? כן, נעלי ערים. שורש? לא, נעלי ערים. שאלים את השיזוף. טוב, אני נכנס לשם ואני אומר, טוב, לא נראה משהו בטלוויזיה, אבל לפחות השיר, השיר יהיה פצצה. ואני רואה את עצמי ככה, פורט על הגיטרת האקורדים שאז ידעתי, וכתוב בגדול, אותיות לבן על גבי סגול. עידן למדי, בן 22 מירושלים, עם השיר כאב של לוחמים. ואז אני הפכתי בעצם לדובר צה"ל ב-15 שנים הקרובות. אבל אז כאילו עוד לא... אני זוכר שזה זעזע אותי, השם הזה לאו דווקא לרעה או לטובה, פשוט לא הצלחתי לשמוע אפילו את מה שהגיע אחרי זה. פשוט השם הזה נורא טלטל אותי, והסתכלתי על ההורים שלי לראות איך הם מגיבים, ואמרתי לעצמי, שנייה אחרי זה, עידן, מה אתה... עושה מעצמך יותר מדי עניין. עוד יומיים, שלושה, יש שיר אחר, ישכחו את זה, ומי... מי יקשיב לזה? בחור שמאמין בעצם. ובאמת, אני זוכר את אותו ערב, אנחנו יוצאים עם החברים ככה לחגוג את העלייה לתוכנית, ואנחנו מגיעים לאיזה פאב באזור ירושלים. פתאום ניגש אליי חייל, בשם גיא, חייל מהנחל, ואומר לי, תגיד, אתה לא היית עם השיר הזה עכשיו של הלוחמים בטלוויזיה? אמרתי לו, כן. אז אמר לי, אפשר תמונה איתך? פה חשבתי, פה התחלתי לחשוד שקרה משהו גדול ממני. וכשאני מספר את הסיפור הזה, יש לי ממש אג'נדה לספר אותו בכל הופעה שאני הולך, ורק כשכולם ישמעו אותו, אני אוכל לפרוש בשקט. אני מתחיל לכתוב לאחרים. ואני מספר את זה כי השיר הזה התחיל ממשהו נורא נורא קטן. איזה מכתב שנכתב לנימנת מאוד מאוד מסוימת.
איזשהו הפך להיות הכאב של כל הלוחמים, ולפעמים זה עוד קצת קשה לי ומרוויח אותי. אז אני שמח שאתם כאן לעזור לי. השיר הבא נקרא כאב של לוחמים.